מקומי אינו בכלוב. אני הקורגי של המלכה. הנסיך פיליפ העניק אותי כמתנה למלכה. נכון שבתור גור לא התנהגתי הכי יפה, אבל המלכה הכי אהבה אותי. או רקסי, איזו בטן חמודה. התנהגות מבישה. או כן, אני כל כך אהוב. עוד מעלתה בכבודה ובעצמה שמה את התמונות שלי על סמל, סמארטפון, מחזיקי מפתחות, עטים, כובעים, מטריות. מברשת עשיות. זה מרשים בהחלט. אם אתה באמת מי שאתה אומר שאתה, איך הגעת הנה? לכן הייתי חייב לברוח. אולי דווקא יהיה לך מזל. בתכלס, האמת שרובנו די מרוצים כאן. תתכוננו ל... רקסי המלך. בקרוב בקולנוע.